דמייני שאת מגיעה לחלל והכל סביבך פרחים ועצים ורעש של ציפורים ומים זורמים וריח נעים שיוצר אנרגיה מדהימה שנעים לך להיות בתוכה. זה בדיוק הלוקיישן לריטריט שלנו. ניפגש ברשפון 12 בנות, נתחיל במעגל, בשיח, כל אחת תציג את עצמה. אני אספר לכם מה היה בחודש אוגוסט, מה היינו רוצות להשאיר ומה היינו רוצות לשחרר, על מנת להגיע עם האנרגיה המטיבה ביותר לחודש ספטמבר. נמשיך בתרגול פיזי, בוא נשחרר חסמים אנרגטיים ורגשות מודחקים. נעבור להרפיה מודרכת עם נשימות. נמשיך לדמיון מודרך שיעזור לך לשנות פרספקטיבה ולהסתכל על חצי הכוס המלאה. כל אחת בתורה תוציא מסר מהקלפים ואני אדייק לכן אותו. נסיים בשיח של עיבוד החוויה שלכן ותקבלו כלים פרקטיים כדי לחוות את התדר החיובי של חודש ספטמבר. יש לכן הטבה מיוחדת במחיר ב-400 שקלים במקום 450 ל-24 שעות בלבד. לא בא לכן לפספס את זה. נתראה, מתרגשת לפגוש אתכן.